What is meditation? מה זה מדיטציה בעצם? כשחקרתי בספרים, באמת לא מצאתי הסבר הגיוני. כשאני שואל אנשים מה זה מדיטציה, אז אומרים חיבור, התקשרות, שלווה, אושר, שקט. בעצם אנחנו מתארים את החוויות לאחר התרגול. אבל מהי בעצם מדיטציה? איך היא מתקשרת אל החיים שלנו? מדיטציה זה לקיחת נושא לפרק זמן מסוים והחלטה להתבונן בו. זו המשמעות של מדיטציה. הנושא תמיד יכול להתחלף, להתמקד ברגעים של שקט, בפרח, באמרה, פסוק, מנטרה כפי שזה מיוצג באומות העולם. הנושא יכול להתחלף. פרק זמן, לקחת רגע של התכוונות אל הנושא, להיות עם הנושא, להתמקד בנושא, להרגיש רק את הנושא, להתחבר, להתקשר, להתכוון, להידבק בנושא. במילים אחרות, להיות עם הנושא ולא עם שום דבר אחר. האם זה אפשרי? המהירות של המציאות חינכה אותנו שזה כמעט בלתי אפשרי. כי אנחנו עובדים בתדר יותר מדי מהיר. התדר של הבריאה הוא מה שנקרא הילוך אחד פחות. המטרה של המדיטציה זה להתקשר למקום הזה, לתדר הזה. ואז התוצאות, ההשלכות של התחברות כזו, הן נפלאות. כדי להיות בתוך הנושא, חייבת להיות החלטה. מה שנקרא להיות master of your own thoughts, להיות אדון המחשבות. להחליט שאני כאן מחליט איפה להיות, ואני לא נסחף. אני לא עף עם הזרם. כאילו לקחת שליטה ולומר, כרגע אני עם הנושא הזה. זו בעצם מדיטציה. נושא, פרק זמן של התכוונות, התקשרות, התחברות עם הדבר, והחלטה להיות בו. אם ננסה לתרגם את המונחים האלה לחיי היום-יום, אלה בעצם החיים. אתה קם בבוקר, הנושא הוא להתלבש, להתארגן, לפרק זמן מסוים ולצאת לעבודה. אתה על הכביש, אם אתה לא בנהיגה ואתה ב-SMSים, אינג בום פוקש, טרח. במקרה הטוב עברת את הנסיעה. כשאני מגיע לעבודה, מה הנושא שלי להיום? מה על הפרק? כמה זמן אני נותן לכל דבר לעשות? והחלטה להיות בו. גם אם אני מקבל פתאום טלפון מהידיד, מהידידה, שקוראים לי, מה אתה אומר? אולי נצא לשופינג? ראיתי דבר מאוד מעניין. אתה בא? אני מחליט שאני לא בא. אני נשאר נוכח היכן שאני. האם אני מפסיד משהו? הרגשת ההפסד זו אשליה. תארו לכם שהנושא עכשיו יהיה בת הזוג שלי. אני יוצא איתה לקפה, למסעדה. אני לא עם הטלפון, לא עם SMSים, לא עם וואטסאפ. הנושא זו היא. כמובן לפרק זמן מסוים, כמה שהחלטנו יחד. והחלטה פשוט להיות שם. תארו לכם איזו חוויה של מפגש זו תהיה. לסכם את זה בכמה מילים, חיוך על הפנים ועיניים אוהבות. כך גם עם העסקים. זה יכול להיות העסק שלנו. כמה זמן אני מלווה אותו? שנה אני מחליט לתת פוש ולהתמקד רק בזה. הורות, חינוך. אני מגיע הביתה אחרי יום רצוץ, לוקח כמה רגעים להתאפס, וכשאני עם הילד או עם הילדה, אני רק שם ולא בשום מקום אחר. תארו לכם לאיזו רמה של התקשרות, התחברות, אמפתיה, הזדהות
אנחנו נגיע. אותה בעיה שנקראת קשב וריכוז. נכון, זה בעיה רווחת במציאות כל כך מהירה. מה יקרה אם נתחיל לאמן את השריר בתודעה? להתמקד ברגעים מסוימים ביום בנושא מסוים. מדיטציה זה דבר שכולנו עושים. חלק מאיתנו בצורה יותר טובה, וחלק מאיתנו פשוט בצורה מהירה מדי. אבל כולנו מחליפים במשך היום נושאים, ופתיל קצר זה פשוט לא נתנו את הזמן הדרוש לאותו נושא. הערכת הפתיל נעשית דרך ההתבוננות. מדיטציה זה אומנות ההתבוננות. וכשאני בתוך הנושא אני מתבונן בפרטים. מה הילד, מה האישה בעצם אומרת לי? אני מחליט להרגיש אותה, אותו, את מה על הפרק בעבודה באמת, את העובד, את העובדת שלי. מה בעצם המנכ"ל מנסה לומר לי? כשאני בחופשה, אני עם החופשה ולא בשום מקום אחר. האם זה אפשרי? ודאי זה אפשרי. כולנו מחפשים את הרגע הזה, להיות בהווה. ההשלכות של זה הן נפלאות. מנוחה, רגיעה, פחות עצבים. שיהיה בהצלחה.